בה בקיץ 2019 חוליית מחבלים מהחזית העממית הטמינה הפצצה בציר הגישה למעיין דני ורצחה את הנערה רינה שנר בזיכרונה לברכה. אביה איתן ואחי הדביר נפצעו קשה. היום כינסה המשפחה מסיבת עיתונאים, שם היא התריעה למעשה, אנחנו לא מוכנים שיגיעו להסדר טיעון עם המחבל, ומצטרפת אלינו עכשיו האימא שרה, שלום לך. שירה, שלום לך. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב, רואה. שירה, את איתנו? כן, אני שומעת. שירה? לא שומעים אותי. כן, שלום. כן, שירה, אני אשמח לשמוע מה אמרתם היום במסיבת העיתונאים. אנחנו לצערנו, אתמול קיבלנו ידיעה מגורמים מוסמכים מטעם המדינה, שאת כל חמשת הרוצחים שהסתכלו במשקפת כשבעלי הגיע עם הילדים למעיין והחליטו שהם לוחצים על כפתור והם מנסים לרצוח את כולם, בנס בעלי והבן ניצלו, רינה הבת שלנו נרצחה, את כל חמשת חברי החוליה הזאת החליטו לתת להם הסדר טיעון במקום להכניס אותם לכלא למאסר עולם. זה מה שבאו להגיד לנו, שרוצים להגיע איתם להסדרים, לקצוב את העונש שלהם למספר שנים כזה או אחר, ולשחרר אותם חזרה לשטח. איך אתם מרגישים, שירה, כשאתם שומעים על הסדר הטיעון הזה? אנחנו מבולבלים, כואבים, בעיקר אחרי שבשבועיים האחרונים מצאנו את עצמנו הולכים למשפחה, אחרי משפחה, לניחומי אבלים משלושת פיגועי הטרור שהיו, שכולם בוצעו על ידי מחבלים משוחררים. אנחנו מקבלים כוחות מהקדוש ברוך הוא ומעם ישראל לקום אחרי האובדן של רינה ולהגיע לבית המשפט כדי לנסות למנוע את הרצח הבא, וזה מה שאנחנו עושים מאז. וכשאנחנו רואים שבמקום לנסות ליצור הרתעה, במקום להעניש, מנהלים פה שיח עם חיות אדם, אין לנו מילים, אין לנו מילים. אתם נמצאים בקשר עם מישהו מגורמי הממשלה, מנסים להעביר את הדברים האלה הלאה, להשמיע את הזעקה הכל כך חשובה ומתבקשת שלכם? אנחנו בקשר רצוף, אנחנו בשיח מתמיד, מכבד ומעריך מאוד את כוחות הביטחון שלנו ואת כל מה שהם עושים, כל מה שהם עשו בפיגוע. אחד הדברים שחיזק אותנו מאוד אחרי הרצח זה שהגיעו ואמרו לנו שרינה בגופה הצילה המון המון יהודים, כי היו כבר פצצות מוכנות, הגיעו לאמצעי לחימה, לרוצחים. וזה נתן לנו כוח, שידענו שלפחות אחרים לא ייפגעו. וכשאנחנו עכשיו שומעים שיודעים את המשוואה הזאת, ובכל זאת משחררים אותם, עכשיו רוצים לשחרר אותם, אנחנו לא מבינים. ואנחנו כן, אנחנו צועקים ואנחנו זועקים ואנחנו איתם כל הזמן בקשר, כדי לתת להם כוח לקבל את ההחלטות הנכונות. צריך להבין, אם אני יכולה להוסיף, שהחוק הוא מאוד רחב. לדוגמה, דני גונן, השם יקום, למשל שמו, נקרא המעיין שבו נרצחה רינה, נכון, הרוצח שלו תוך מספר חודשים קיבל שני עונשי מאסר עולם על הרצח ועל ניסיון לרצח. אצלנו החוליה, אנחנו 2 שנים ו-8 חודשים אחרי, המשפט עוד לא התחיל, מדברים פה על עסקאות טיעון, יש פה רצח, יש פה שני ניסיונות לרצח. מה פתאום הסדרי טיעון? מה פתאום בכלל שיח? לכן אנחנו אומרים שגם בתוך החוק יש אפשרות להחליט האם הולכים לצורה מקלה שמבזה את כבודה של רינה בינינו ואת כבודו של עם ישראל, או שנותנים את העונש המקסימלי בחוק, כמו שקרה כבר במקרים אחרים. כן, כל כך מכעיס. אני רוצה לסיום לשאול אותך, שירה, ציינת כאן שעברתם במהלך השבוע האחרון, ביקרתם למעשה משפחות שכול שאיבדו את יקיריהן בפיגועים האחרונים. מה אתם אומרים להם כשאתם כן. פוגשים אותם?
שהקדוש ברוך הוא נותן כוח, ושהמשפחה נותנת כוח, ושעם ישראל נותן כוח, ושאפשר להמשיך. זה אנחנו, עם ישראל הוא עם חי, לא סתם, זה המשפט, עם ישראל חי, אנחנו שוחרי חיות, זה ההבדל בינינו ובינם, שאנחנו, השאיפה שלנו היא לחיות, להמשך, זה מה שאנחנו משתדלים לומר ולחזק את המשפחות שלצערנו נכנסו למעגל הנוראי הזה, למעגל השכול, שאפשר להמשיך. זה המקום שלנו, המשפחות, זה להמשיך. המקום של המדינה, של כוחות הביטחון, זה שזה לא יקרה. זה מה שאנחנו מנסים, לתת כוחות למי שלדעתנו צריכים להתמודד, ולתת כוחות למי שצריכים למנוע, שלא יהיו כאלה שיצטרכו להתמודד, בעזרת השם. כן, וחבל שצריך להתמודד עם כאלה החלטות מכעיסות של הפרקליטות הצבאית. תודה רבה לך, שירה שנרב, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה רבה לכם, תודה, שיהיה חג שמח באמת, בעזרת השם. ליטל. חג שמח, תודה.